הקדוש ברוך הוא ברא את יצרה. נכון, דהיינו את ההשתקעות, את הרצון העצמי. יותר מזה, השם ברוך הוא מתייחד רק על החידוש, דהיינו המצאת יש מאין, שהוא בחינת חומר של הכלים בלבד, המוגדר בבחינת הרצון לקבל שבכל מהות שלא היה זה בעצמתו התברך בהכרח בטרם הבריאה. הייחודיות של הבורא זה שהוא ברא את הרצון לקבל. הוא אפילו יותר, זה יותר ייחודיות אפילו מאשר זה שהוא נותן את האור. על נתינת האור הוא נקרא יוצר, יוצר המאורות וכו'. כי האור מתגלה על דרך היצירה שהוא תמיד היה. המדע מנסה לחפש גם את החלקיק האלוקי, ולהבין למה, איך החלקיקים מקבלים מסה וכו' וכו'. חוקרים במקום הלא נכון כמובן, אבל האור באמת יש לו תכונה, נגיד לחלקיקים מאוד זקים, אז הם, יש להם תכונה של גל וגם תכונה של חלקיק. למה הסברתי את זה בקבלה למתחיל, גל או חלקיק או משהו כזה, תראו את הסרטון שם. אני לא אכנס לזה פה, אבל באופן כללי אנחנו רואים שהאור יש לו תכונה גלית, אבל אין לו מסה. אנחנו תופסים אותו דרך חלקיקים, אבל למשל פוטונים, כי אין תפיסה באור בלי כלי, אבל מצד שני עדיין אין לו מסה, כי הוא כמו בין הבריאה לבורא. אם כי האור דינו כעצמותו לפני שבא לכלל קבלה. אבל האור הוא מתגלה בבריאה על דרך היצירה, לכן גם אין לו התעבות, כי הוא תמיד היה. אבל הרצון, שזה דבר חדש, הוא כאילו מתעבה, הוא מתגשם. זה בחינת חוכמה, עד שהיא יורדת למלכות, שזה שהכלי נפרד לגמרי מהאור, דהיינו שהיא התעבה לגמרי. האור זה כמו הכתר, הוא תמיד נשאר במקורו. הוא הבחינה הזקה. זה כאילו אין לו מסה, כי זה בא לייצג את זה שהוא בלי רצון לקבל. אבל האמת שאנחנו לא תופסים את האור מצד עצמו. אין דבר כזה, אין תפיסה באור בלי כלי. כל מה שאנחנו מדברים על האור, זה מצד מה שהכלי תופס אותו. רק יש את הצורה הכי גבוהה, שזה נקרא אמונה, שם אני תופס את האור בצורה הכי זקה וגבוהה שבו. אבל הבורא, החידוש שלו זה שהוא בורא. זה הייחודיות הגדולה שלו. שהוא עשה יש מאין. על שם זה אני קורא לו בורא, וזה השם הכי גבוה שלו. למה שהוא נתן לי את הרצון, שזה דבר פלאי. עצם זה שהוא נתן לי רצון, שנתן לי חיסרון, שנתן לי לרצות, זה משהו שהוא ניסי, שהוא בלתי נתפס. אנחנו מקבלים את זה כמובן מאליו, אבל אלא אם כן, לפעמים עוברים תהליך ורואים שלרצות, זה לא כזה קל, אבל באופן רגיל, הרצונות הטבעיים שלנו, אנחנו מקבלים אותם כמובן מאליו. אבל זה באמת נס גדול, עצם זה שאני רוצה משהו. אנחנו לא יודעים אם זה רגילים לזה, אבל אם מתבוננים בזה, זה דבר מאוד מיוחד. ואיך הוא עשה את זה, זה לעולם לא נתפוס את זה, כי אנחנו נבראים, סוג של קסם. ואם, ואומר בעל סולם, איך נותן מה שאין בה? לא? מפת כל יכולתו. אבל זה באמת נקודה שאף פעם לא נבין. כי אנחנו נבראים, אבל זה גם לא יחסר לנו, כי התפיסה שלנו מתחילה מהרצון ליהנות, או לאהוב ולמטה, ולא לפני זה. כמו שאומר, לא חסר לאדם למה יש לו אצבע שישית. אז גם פה, ברגע שנקבל מילוי ואהבה וחיבור שלם הבורא, אז זה מה שממלא אותנו ומשלים אותנו בצורה מלאה, ואף פעם לא יחסר לנו באמת. אם שואלים את השאלות האלה, זה יותר התפלצפות או פילוסופיה, אבל זה לא באמת משהו שנתפס, כי אנחנו נבראים. בכל אופן, אז הבורא ברא את הרצון לקבל, לכן הוא נקרא בורא, אבל הוא גם ברא לו את התבלין, שזה נקרא התורה, שהייתה 2000 שנה לפני בריאת העולם, כי הוא מראש ברא את ה, זה היה כבר במחשבת הבריאה בכתר דה אינסוף, הכל היה מתוכנן שם. גם זמן התיקון וגם שנצטרך לתקן בעניין של אל תקרי ימי אלא ימי אתם בשותפות, שנתקן את הצורה של הרצון לקבל שתהיה בנת להשפיע. הוא נתן לנו את הצד הזה כדי שנהיה שותפים בבריאה.
הוא לא יכול לתת לנו להיות שותפים בחומר, ברצון לקבל, כי זה הייחודיות שלו, שהוא בורא. וזה הוא לא יכול לתת לנו. זה רק הוא יכול לעשות. אבל הוא נתן לנו להיות שותפים ממש מלאים בצורה. שזה משהו שאנחנו יכולים לעשות, לשנות. זה כמו כוח הבורא שבבריאה. זה כוח הנשמה בשונה מכוח הגוף. כוח הגל בשונה מכוח החלקיק, אם תרצו. לכן גם יש שתי התכונות. תראו בסרטון המתאים, כי זה גם יש לו צד הבורא וצד הנברא. צד הנשמה וצד הגוף. חלוקה וחיבור. וזה דבר מאוד מיוחד. אבל חשוב להבין שהבורא יודע מה הוא עושה, וקשה לנו להבין את זה מהמקום החשוך וההסתרה, אבל אומר, בראתי את שערה, בראתי לו תורת תבלין. אומר גם כל המחלה, המחלה ששמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אז למה בכלל נתן לנו רצון לקבל? שברא אותנו ישר ככה שלמים בזה. האמת שהוא ברא אותנו שלמים. רק אנחנו צריכים לעבור תהליך שיהיה לנו שותפות. ולכן יש את כל ה... כאשר, כמו שאומר אריזל, טרם שנברו נבראים, נצא נצלים, היה אור עליון פשוט ממלא כל המציאות וכו' וכו'. וכאשר עלה ברצונו הפשוט להציל הנצלים ולברוא הנבראים וכו' וכו'. לגלות שלמות פעולותיו, שמתיו וכניעיו, מה זה שלמות? דיינו... את השלמות של היתר דבקות, את המקום של השותפות. וזה הבורא רצה שיש שלנו, הרב תמיד אומר, זה כמו סימולציה, כי באמת הכל שלם, הכל מתוקן, הכל קיים כבר, אנחנו רק מגלים את מה שקיים. אף אחד לא המציא את האינטרנט, אף אחד לא המציא את החשמל, אני בכוונה מביא דוגמה גשמית. סך הכל העתיקו חוקי טבע, והמירו אותם בקטן, חוק של האנרגיה שיכולה לפשוט צורה וללבוש צורה, ו... להתגלות בכמה אופנים ולהמיר את עצמה, ואף אחד לא המציא פה כלום. אף אחד לא המציא את המתמטיקה, ואף אחד לא המציא שום דבר. רק גילו והעתיקו את מה שקיים. אף אחד לא ממציא את החוכמה, החוכמה קיימת. אף אחד לא ממציא את הרפואה, הרפואה קיימת. אף אחד לא המציא גם את תורת הקוונטים, היא קיימת בצורה קצת יותר מדויקת, אבל היא קיימת. למשל, החוקים של ראש הפרצוף. אף אחד לא המציא כלום. אנחנו רק מגלים את מה שקיים במחשבת הבריאה. ואם באמת נצליח להיות בהשוואת צורה, כמו שאומר בעל שם טוב, במקום שאדם חושב שם הוא, ולהתחבר למחשבת הבריאה, ממש לאין סוף, זה דבר מדהים. רק אנחנו כל כך אחורים וגשמיים, אנחנו תופסים רק...